יום יבוא ואתה תהיה עשיר, כי קנית דירה בגלל שיר. נדל"ן מבורך, המשרד הכי חזק בעיר. תבוא נסתדר, נעשה לך מחיר. אז תעלה על המטוס איתנו עוד היום, אנחנו ממריאים להגשים את החלום. אז יאללה, בואו ונטוס ביחד אל האושר, נקנה דירה בנתיבות. יש מחירים צצה על דירות של הרבה יוקר, כדאי לכם לבוא לראות. אז יאללה, טיסה 3372 כוכבית, כאן הקברניט, מבורך. אני מקווה שהייתה לכם טיסה שקטה ונעימה. אנחנו מתקרבים לנחיתה רכה בעיר נתיבות, היעד הכי חם להשקעה בישראל. תודה שבחרתם לטוס איתנו אל עבר העשור הוורוד שלכם. בואו להשקיע בנתיבות. שלה ביוקר, כדאי לכם לבוא לראות, יש גם עליה הטבות.